משה שרון, אני עובד כמרצה בתחום של קבלה, זו העבודה שלי. ולכתיבה הגעתי באמת מתוך רצון להגיד, כי אני מורה, זו העבודה שלי. ו... ועברתי תהליך מאוד מאוד, מאוד עמוק ב... במעבר הזה בין הרצון להגיד לבין ספרות. כי בספרות לפעמים לא רוצים להגיד, אלא רוצים לספר רק, וגם כשרוצים להגיד זה חייב לעבור בתור סיפור. אז התחלתי לכתוב, ובתוך התהליכים התחלתי להבין שספרות היא משהו אחר ממה שאני חושב, אז הלכתי ללמוד. הלכתי ללמוד אצל אשכול נבו ואורית גידה לי, ואורית אמרה לי משפט שככה ליווה אותי הרבה זמן. היא אמרה, לעולם תהא הספרות יותר מתוחכמת מההוראה ומהפסיכולוגיה. ו... ובאמת עברתי תהליך של שבע שנים של רצון להגיד משהו, אבל ש... איך נגיד את זה? שהמסר היה חייב לעבור דרך הדמויות, דרך הסיפור, וזה היה סוג של ממש... הולדה של משהו שלא ידעתי לעשות. זה לקח המון זמן, הספר יותר נמחק מאשר נכתב. <laughs> ממש ככה. סיפרו לי שפעם עמוס עוז פתח סדנת כתיבה בבאר שבע, והוא קרא לה סדנת מחיקה. הוא אמר שסופר טוב זה סופר שיודע למחוק. וזה סוג של מהלך שאני לא מכיר ממה שאני עושה. אני יודע לבוא, להעביר מסר וזהו. וספרות זה משהו אחר, זה קרב, קרביים ממש, כן. מאוד חיפשתי ללכת לזה, לסוג של ספרות יפה, ספרות ישראלית יפה. אני, אני לא מצליח לקרוא ספרות מתורגמת משום סוג שהוא, לא מצליח, ניסיתי. גם ספרים שהם ממש must, מה שנקרא, לא מצליח, לא מתחבר לזה, כי הספ... זה לא עברית מבחינתי. אז ניסיתי לא ללכת לשם, לא ללכת למקומות הרוחניים שאותם אני מכיר, כל מיני ספרי ניו-אדג' כאלה ורוחניות, וחיפשתי להביא כן איזשהו משהו רוחני שמביא איזשהו סוג של אמת, אבל דרך ספרות יפה. כשאני אומר לא ספרות יפה, אז מבחינתי האנשים ש, שאני אומר... אני תמיד אומר, עושים לי חשק לכתוב, ומוציאים לי את החשק לכתוב, בגלל איך שהם כותבים, <laughs> בגלל איכות הכתיבה שלהם, אז לפעמים הם עושים, נותנים לי מוזה, ולפעמים הם הורגים אותי לחלוטין, כי נגיד, אני יודע מה שם, לקרוא ספרים של דוד גרוסמן, זה, אתה פשוט מבין ש... עזוב, תוותר. <laughs> זאת אומרת, זה סופר, אתה? ואיפה אתה? ואיפה הוא? כן, זה פער כזה אדיר. אז דוד גרוסמן השפיע עליי מאוד, מירה מגן השפיעה עליי מאוד, אשכול נבו. אבל כן, אני חיפשתי לעשות איזשהו משהו שהולך למקום הזה של הספרות היפה, סליחה שאני משתמש במילה לא יפה, אבל לא פלצנית, כן? לא מדברת מילים יפות ולא אומרת כלום, אני לא אוהב את זה. וחיפשתי לגעת, לגעת בלב באיזשהו, באיזושהי נקודה של חיפוש, כי הספר זה ספר על מסע. זה מסע שאדם עובר בגיל 32, שלושה שבועות לפני החתונה שלו, הוא בורח ומחפש את עצמו. ומגיע להודו, ועובר כל מיני דברים, ומתאהב בכל מיני דמויות, ולומד כמה דברים על עצמו. אז זה, זה, זו הייתה המטרה. המטרה הייתה להביא איזשהו סגנון ש... שהוא מצד אחד מאוד ישראלי, כמו, כמו הדמויות שציינתי, ומהצד השני מאוד אומר. לא, לא בא להתייפף, אלא בא לתת איזו אמת מאוד נוקבת שאני רציתי להגיד. אני מקריא מתוך רומן הביקורים שלי שכתבתי, אייקה, שיצא בהוצאת רימונים בתחילת 2013. אני מקריא מכתב שכתבה אחת הדמויות, נועה, שהיא דתייה בת 22 שמתנדבת בבית חב"ד. והיא כותבת את המכתבים האלה לדמות הראשית ולא לא מוסרת לו אותם. אף פעם לא חשבתי שאתחתן עם חרדי, אתה יודע? שממש אכניס את עצמי אל תוך המולת הרחוב שלהם, אל תוך מנעד הצבעים והריחות של שלמי הדעת, כמו שקורא להם הרמח"ל. שאתן ליידיש כמו שוקולד להיכנס לי אל תוך הפה. אז מה את אומרת? הוא שואל פעמיים ביום. אצלנו נהוג להיפגש שעה-שעתיים, לכל היותר כמה פגישות. ואנחנו כבר בלי להגזים נפגשים ארבעה חודשים, השם ישמור. את בת 22, אני כבר בן 24, אין לנו יותר מדי זמן. אצלנו מתחתנים גג-גג בגיל 19. אני מכירה אותך בכלל? מי אתה? תומר גאון הדור, מרצה בחסד, שאימא שלי תתעלף עליך בשלט רחוק כמה שהיא רוצה, אני צריכה עוד זמן. והוא מסביר לי שלא אמורים להכיר. שגם אחרי עשר שנים ביחד לא מכירים. אני צריכה לדעת למשל איך הוא בוכה, איך הוא נשבר. לצטט לי שאין לב שלם מלב שבור זה לא מספיק. צריכה להרגיש שהוא נמשך אליי ולא לרעיון שהוא נשוי לפי הספר. צריכה לדעת ממה הוא מתיירא, מה היה הרגע הכי קשה בחיים שלו ומה הרגע הכי משמח. אני צריכה לדעת שהוא מסוגל פעם אחת להקשיב לי עד הסוף בלי להטיף לי מוסר. אני צריכה לדעת בבטחה שהוא יודע גם לצאת מהשבלונה. שכמו שהוא קובע עיתים, הוא יכול גם פתאום להיות פזיז ונמהר ולעשות טעויות טובות. אני צריכה להתרגש לידו כמו שאני מתרגשת כשאני איתך. פועמת. אף פעם גם לא חשבתי שאתחתן עם חילוני, אתה יודע? שממש אכניס את עצמי לגור בתל אביב למשל, או בפרברי הכל פתוח בשבת של רעננה. שנקום בשבת מוקדם בבוקר, נארוז את הילדים באוטו וניסע להתפגמנט בים. אף פעם לא דמיינתי את עצמי לבושה חצי חינם ברחוב, ואת בעלי מתחבקק ומתנשקק עם חברות לעבודה. ואם כבר עם חילוני, אז פתוח, לא כמוך. חילוני חרדי שכמותך. חילוני שנבהל מכל הרומא של יהדות. עשיתם לי פה ברית של קיצוניים שניכם. אף פעם גם לא דמיינתי את עצמי מתחתנת עם דתי לאומי ועוברת איתו להתנחל על גבעה. דתי לאומי יותר מדי מוכר זה כמו להתחתן עם אבא שלך. אז מה אני כן מדמיינת? כבר לא בטוחה שאני יודעת. מדמיינת שאני מוצאת את שאהבה נפשי אוחזת בו ולא מרפה.